שלום לכולם, אנחנו ביום חמישי, השעה עוד מעט חמש, ואנחנו נפגשים כאן אצלי בעמוד הפייסבוק ציפי לבנה, משקל בריא וראש חופשי, כל יום חמישי בשעה חמש. נעים מאוד למי שלא מכיר אותי, שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ויוצרת תוכנית לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת בשם שיטת היעד. ואני כל יום חמישי כאן איתכם. כל פעם אני בוחרת נושא אחר, לפעמים מתוך הניסיון של החיים, לפעמים מתוך הדברים שהמבורכות, אלה שחיות במשקל בריא וראש חופשי, מבורכות, זה ככה נקראות הנשים שעוברות את התוכנית שלי. והנה יש לנו כפר, צופה ראשון. ומי זאת איתנו עכשיו? שלום אסנת, ברוכה הבאה, איזה כיף שאת כאן איתנו. אז אני ממש ממש שמחה לעשות את הלייב שלנו היום. מיטל חמש, אני כאן בדירה של הבת שלי, מיטל, שהיא גם מנהלת הלקוחות של, שלי. והנושא שלנו היום הוא בעצם המשך של הנושא שאני דיברתי עליו בשבוע שעבר וגם לפני שבועיים. אפשר להגיד שהלייבים שהיו לנו בפעמיים האחרונות וגם הפעם זה מעין סדרה, והנה יש לנו עוד צופה. אז קודם כל ברוכים הבאים, גם אם אתם צופים בהקלטה של הלייב הזה על העמוד שלי אחר כך, אני מאוד מאוד שמחה לברך את כל מי שרואה את הווידאו הזה. והנושא שלנו להיום זה קמח מלא. האם קמח מלא הוא בריא? כי כאילו כמובן שרוב האנשים יגידו שכן. ואני דווקא רוצה לתת את התשובה היהודית הטיפוסית, זה תלוי. לא כל קמח מלא הוא באמת קמח בריא או אפילו מלא. אז אני רוצה לעשות קצת חזרה מה דיברנו בפעמיים האחרונות. בפעמיים האחרונות, ולפני שאני מתחילה בנושא שלנו, אני רוצה להזכיר לכולם ולהזמין אתכם, קודם כל, לשאול אותי שאלות. ונושאים אולי שהייתם רוצים שאני אעלה בלייב. לדוגמה, שבוע שעבר מישהי שאלה אותי על ממתיק מלאכותי, וזה בהחלט יהיה אחד מהנושאים בשבועות הבאים. אז אם יש איזה משהו שאתם רוצים לשאול אותי, שאני אענה אותו בלייב כאן, כל יום חמישי וחמש אתם מוזמנים. בסוף הלייב אני אספר לכם, אגב, אם יש כאלה שהתעניינו בסדנה הקבוצתית של אוקטובר של משקל בריא וראש חופשי, הרשמה נסגרה, אי אפשר להצטרף כבר לסדנה של אוקטובר, אבל בעזרת השם אנחנו פותחים סדנה חדשה ב-15 לנובמבר, הרשמה כבר פתוחה לסדנה הזאת ומוזמנים להשאיר פרטים, ואני יכולה לחזור אם יש כאלה מכן נשים שמתעניינות. אז בואו נלך לנושא שלנו. לפני שבועיים אני דיברתי על הסוכר, ולמה צריכת יתר של סוכר לא רק שזה לעניין של קלוריות ריקות, אלא שזה ממש לא בריא, זה מזיק. ומדוע זה מזיק? ושבוע שעבר בעצם אני דיברתי על הקמח הלבן, שבעצם כל קמח לבן, עם גלוטן, בלי גלוטן, מחיטה, מקוסמין, מקמח, מתירס, מתפוחי אדמה, מאורז, כל קמח, ברגע שהוא לבן, אתם יכולים לחשוב שזה מילה נרדפת לסוכר. כבר על הלשון זה נספג בגוף שלנו לסוכר, וכשאנחנו צורכים הרבה סוכר בבת אחת, כי ככה הוא נספג בגוף שלנו כסוכר בצורה הכי מהירה שאפשר, ופשוט מעלה מאוד מהר את רמות הסוכר בדם, ואז עולה גם משהו שמופרש אצלנו מהאיבר שנקרא לבלב, שזה הורמון שנקרא אינסולין. התפקיד של האינסולין הוא לפנות
את הסוכר שאנחנו מקבלים במזון מכל הפחמימות שאנחנו אוכלים, בין אם הן פחמימות בריאות או פחמימות מזיקות כמו סוכר או קמח לבן, כל פחמימה זה בעצם מולקולות של סוכר שמחזיקות ידיים. עכשיו השאלה, האם הן מחזיקות ידיים חלש או האם הן מחזיקות ידיים חזק? בקמח לבן המולקולות של הסוכר מחזיקות ידיים חלש מאוד, ואז הן נספגות בבת אחת לגוף ולתוך הדם שלנו, ואז אנחנו צריכים להפריש הרבה אינסולין כדי לפנות את כל הסוכר הזה מהדם. מה הבעיה עם זה? בעצם הבעיה זה האינסולין. כי כשיש לנו הרבה אינסולין בגוף כל הזמן, מה שקורה זה שהאינסולין הוא מוסר, אומר לגוף, אל תשרוף את השומן שיש לך, תשמור אותו. והוא בעצמו מייצר שומן. כשיש לנו הרבה אינסולין בגוף, בגלל שאנחנו אוכלים הרבה מזונות שמעלים את רמת הסוכר בדם, אנחנו מייצרים הרבה שומן. מה לא גורם להפרשת אינסולין? שומן. או לדוגמה סטייק, כמעט ולא מפריש אינסולין. אז בעצם מה שזה אומר, שאם אנחנו לדוגמה אוכלים פרוסת לחם לבן וחמאה, הבעיה לא החמאה, אל תאשימו את החמאה, הבעיה זה הלחם. קלוריה מול קלוריה, אם יש 100 קלוריות בחמאה שמרחנו ו-100 קלוריות בלחם שאכלנו, קלוריה מול קלוריה, הלחם משמין וגורם לנו להשמין וגם להיות יותר רעבים, הרבה יותר מהחמאה. ואז אומרים לי, אוקיי, ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא שלנו היום. ומה עם קמח מלא? אז כאן יש בעשורים האחרונים, עם התפתחות התעשייה המזון והטכנולוגיות שלהם והיכולות שלהם לעשות כל מיני מניפולציות על המזון, אנחנו צריכים, אתם צריכים להבין לעומק מה זה קמח מלא. כי לא כל קמח מלא הוא באמת מלא. עכשיו, קודם כל, יש עוד דבר שחשוב להבין. כשאתם רואים מוצר שעל התווית מוצהר שהוא מקמח מלא, זה לא בהכרח אומר שהוא 100% קמח מלא. זאת אומרת, אם הוא אפילו רק 50% קמח מלא, הם יכולים להגיד לכם שהקרקר או הלחם הוא מקמח מלא. אבל בעצם זה אומר שחצי ממנו שהוא קמח לבן זה ממש סוכר. ועכשיו אני רוצה אבל להגיד לכם גם על הקמח מלא עצמו. כדי להבין מה זה בעצם קמח מלא, קמח מלא זה אומר שלוקחים את הגרעין השלם, אם זה חיטה לדוגמה, אז לוקחים את הגרעין השלם של החיטה ותוכנים אותו עם הקליפה, כי כשזה קמח לבן מורידים את הקליפה הזאת, אז משאירים אותו עם הקליפה, הקליפה הזאת נקראת סובין. בסובין יש הרבה סיבים, וסיבים זה טוב. סיבים בעצם כשאנחנו אוכלים, לדוגמה, גרגיר חיטה שלם, בשלמותו, אז אנחנו מקבלים את הסיבים שבגרגיר החיטה הזאת בשלמותו. ואז הסיבים משתמשים כמו ששמים מסננת בחור של הביוב בכיור או במקלחת, נכון? אז מה אומר? קורה, המים יורדים יותר לאט וגם הרבה מהג'יפה נשאר. בעצם מה שהסיבים במזון עושים זה כשאנחנו אוכלים פחמימות שיש בהם הרבה סיבים, הפחמימות האלה נספגות יותר בהדרגה, כי יש את הסיבים שמאיטים את הספיגה של אותם מולקולות של סוכר. וגם מה שקורה זה שהסוכר שבפחמימות האלה גם מגיעים למקומות יותר מאוחרים במעיים שלנו. ובמקומות האלה יש את החיידקים הבריאים שמסייעים לעיכול ולבריאות ולירידה במשקל. והחיידקים הם טעים, גם הם צריכים אנרגיה, אז הם משתמשים בחלק של הסוכר הזה גם בתור אנרגיה.
אז אנחנו מרוויחים פעמיים. כשאנחנו אוכלים פחמימות שהם עשירים בסיבים, ואנחנו אוכלים אותם בצורתם השלמה, אנחנו בעצם יוצרים איזה מין מסננת במעיים שגורמת לסוכר להיספג בצורה הדרגתית, ואז האינסולין עולה בצורה הדרגתית, ואז אנחנו לא מייצרים כל כך הרבה, לא מייצרים אותה כמות שומן, כי אין את הפיק הגבוה הזה של האינסולין, ואז הגוף שלנו גם שורף יותר שומן, ולא רק זה, חלק מהסוכרים האלה, בכלל לא אנחנו משתמשים בהם, אלא החיידקים במעיים. אז הרווחנו פעמיים, ולכן אני תמיד אוהבת להבדיל את הפחמימות, לא פחמימה מורכבת או פחמימה פשוטה, ולא פחמימה בריאה ופחמימה לא בריאה, אלא פחמימה מהירה לעומת פחמימה איטית. פחמימות מהירות זה הפחמימות שנספגות בבת אחת בגוף. עכשיו, בואו ניקח אותו גרגר חיטה, ובמקום שאכלנו אותו בחמין, לדוגמה בשבת, אנחנו תחנו אותו לקמח מלא. בעצם מה עשינו? נכון, יש בקמח מלא סיבים, ולכן אין שום ספק שהוא יותר בריא מקמח לבן. אבל אם אנחנו לוקחים אותה מסננת ושוברים אותה לחתיכות קטנטנטנות, היא בעצם לא עובדת אותו דבר כמו כשהיא בשלמותו. הבנתם מה אני אומרת? אני אומרת בעצם שכשאנחנו אוכלים אוכל שיש בו הרבה סיבים, אבל אנחנו קוטשים את הסיבים האלה לחלקיקים קטנים, מה שנקרא קמח, זה אומר שנכון, הם עדיין סיבים, והם עדיין מסייעים לבריאות, אבל הם לא מתפקדים טוב, הם לא אותה מסננת שלמה וטובה כמו שזה היה בשלמותו. בגלל זה אני תמיד ממליצה לאנשים לאכול פרי שלם ולא לעשות ממנו שייק, כי אז אנחנו לא שוברים את המבנה של הסיבים כשאנחנו אוכלים את הפחמימות הבריאות בשלמותם. ועכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו עוד יותר מבאס לגבי הקמח הלבן, הקמח המלא, סליחה. אני רוצה שתחשבו על מה היה לחם מקמח חיטה מלא לפני 10 שנים או 15 שנה, ואיך הלחם מחיטה מלאה היום. פעם, לפני 10-15 שנה, לחם מקמח, תודה רבה אסתי, אסתי כותבת איזה הסבר חשוב ופשוט. ועכשיו אני רוצה שתחשבו על הלחם המלא של פעם והלחם המלא של היום. פעם לחם מלא, לחם מקמח מלא, היה בלוק, כבד, דחוס, אפור והרבה הרבה פחות טעים מלחם רגיל. היום לחם מקמח מלא הוא אוורירי, כמו צמר גפן, נעמס בפה ממש ממש קרוב במרקם שלו ובצורה שלו ובאווריריות שלו ובכמה שהוא קל ונעים, נכון? כמעט כמו קמח, כמו לחם מקמח לבן. איך זה יכול להיות? אז לי יש עיקרון באוכל. אני אגיד את זה באנגלית, אני דוברת אנגלית. If it's too good to be true, it probably is. זאת אומרת, אם זה טוב מדי להיות אמיתי, סביר להניח שאתם צודקים. אז אני רוצה להסביר לכם מה קורה הרבה פעמים עם קמח מלא. איך זה שעושים דקדקים מקמח מלא, ובגלה מקמח מלא, ואיך זה שעושים בצק אלים מקמח מלא? ואני לא אשכח את הפעם הראשונה שראיתי סופגניות מקמח מלא ללא תוספת סוכר, באיזה קונדיטוריה מפורסמת. אז איך זה יכול להיות? אני ממש אמרתי, וואו, כאילו אנשים הולכים ואוכלים סופגניה וחושבים שהם באמת שומרים על הדיאטה. אז מה שאני רוצה להסביר זה כך. מותר לתעשיית המזון לקחת את הרכיבים של הגרעין בנפרד, לערבב אותם ביחד ולקרוא את זה קמח חיטה מלא. אני אסביר את זה שוב. כשאנחנו אוכלים
גרגר חיטה בחמים. הגרגר הזה יש לו שלושה חלקים. יש לו את הקליפה שנקרא סובין, זה בערך 15% מתכולת הגרעין. יש את החלק הפנימי שהוא נקרא אנדוספרם, זה החלק המילני שעושים ממנו קמח לבן, מלבינים אותו ועושים אותו ומפרידים אותו מיתר הגרעין ועושים ממנו קמח לבן. ואז יש את החלק הקטן מאיפה שיוצא הצמח שהוא נקרא הנבט, נבט חיטה, והוא בערך 3% מנפח הגרעין, והאנדוספרם הוא בערך 82%. סליחה, זה 83% ו2% נבט. מה למפעלי המזון שמייצרים קרקרים ובייגלה וכל מיני לחמים מאוד מיוחדים ואווריריים, ומותר להם לקחת, תקשיבו טוב, מותר להם לקחת 83% קמח לבן, 15% סובין, 2% נבט חיטה, לערבב אותו ביחד ולקרוא למוצר מקמח מלא. בלוף. זה בלוף. 83% מאותו קמח הוא סוכר. הוא נספג בגוף שלנו מיידית כסוכר. כבר על הלשון שלנו הספיגה הזאת מתחילה. איך יודעים? אז הנה, זה מה שאני הולכת ללמד אתכם עכשיו בלייב של ציפי. כי כתוב קמח חיטה מלא, ואז בסוגריים כתוב קמח, סובין, נבט. כשאתם רואים מוצר מקמח מלא, תקראו את הרכיבים. תנסו לברר מאיזה קמח מלא הם באמת מייצרים את המוצר. האם זה מקמח מלא שנטחן מהגרעין השלם, או האם הם לוקחים את המוצרים הנפרדים, שזה בעצם אומר ש83% מהקמח הזה הוא סוכר, ופשוט מערבבים אותו ביחד. אז ככה יודעים, אני אחזור על זה, אם כתוב קמח חיטה מלא ברכיבים, ברשימת הרכיבים, יהיה כתוב בסוגריים, קמח, סובין, נבט. אני אתן לכם דוגמה. אני ראיתי, יש איזשהו קרקר מקמח מלא, שמוצהר, כמובן שאני לא אגיד איזה מוצר ספציפי, כי אני כאן בפייסבוק, אבל הוא נתפס כקרקר מדגנים מלאים, שהוא בריא, והרבה אנשים אוכלים אותו, וחושבים שהם בעצם אוכלים דגנים מלאים. ואותו קרקר, די מפורסם, בעצם הם כותבים ש65% בערך מהמוצר הוא קמח חיטה מלא. ואז רואים בסוגריים קמח סובין נבט. זאת אומרת, אם 65% מאותו קרקר מחיטה מלאה, קרקר מקמח חיטה מלא, הוא 66% מאותו קמח, נכון? זה מהקרקר הוא אותו קמח. זה אומר שבערך חצי מהקרקר הזה הוא קמח לבן. ואז אם תמשיכו לקרוא ברכיבים, תראו שגם יש שם הרבה סוכר בצורות שונות. אם שמים הרבה, הרי סוכר יכול לבוא בהרבה שמות, והם שמים סוכר כמה פעמים ברכיבים. זאת אומרת, אוכלים משהו שמבחינת הרכיבים מאוד מאוד בעצם עוגיה. וזה במסווה של בריאות. אז לכן, כשאתם רוצים, האם זה אומר שכל לחם מקמח חיטה מלא הוא לא בריא? לא, זה רק אומר אל תיתנו לתעשיית המזון לעבוד עליכם בעיניים. אם אתם רואים בייגלה מחיטה מלאה, תסתכלו ברכיבים, אולי אתם סתם משלמים יותר ומקבלים מאוד קרוב לאותו דבר. אם אתם רואים איזשהו לחם שהוא לבן ואוורירי וכתוב שהוא מקמח מלא, אם אני לא יכולה לראות את הרכיבים, אני נמנעת מאותו קמח, כי זה too good to be true. אז סביר להניח שמה שאו שניפו את הקמח הזה לחלקיקים הכי הכי קטנטנים. עכשיו יש עוד בעיה עם העניין הזה, כשיש לוקחים פחמימה, כמו גרגיר חיטה, ותוכנים אותו לקמח, אז שטח הפנים שלו, גם אם זה גרעין השלם, שטח הפנים שלו הופך להיות מאוד מאוד גדול. נכון? כי יש לנו בעצם פודרה.
ואז באמת זה לא באותה איכות כמו כשאנחנו אוכלים את הגרגר השלם. אז מה זה אומר מבחינתכם? תראו, זה לא אומר לא לאכול לחם, אבל כשאתם קונים לחם, תקנו את הלחמים מהחנויות טבע, ממקומות כמו הרדוף, כן? ממקומות שזה תחינת ריחיים, שזה תחינה יותר גסה של הגרעינים. אם הלחם המלא הוא דחוס כזה וחום וכזה לא כזה אוורירי וקל כמו צמר גפן, סביר להניח שאתם שמה כבר על הדרך הנכונה. וכן אני אומר לכם, תשאפו לאכול גם את הדגנים וגם את הפחמימות שלכם כמה שיותר בצורתם הטבעית, השלמה. לדוגמה, כשמכינים דייסת שיבולת שועל, שיבולת שועל זה דגן שהוא בריא, אבל עדיף לקחת את השיבולת שועל העווה לעומת הדק, כי אז אתם מקבלים שטח פנים יותר קטן, והוא כבר שומר יותר על המבנה שלו של הסיבים. אז הנה יש לכם עכשיו את כל הסיפור של הקמח המלא. אז עכשיו, אני רוצה גם להגיד לכם משהו. אני דיברתי בעיקר על קמח חיטה, אבל האם ידעתם שלא כל קמח קוסמין הוא מלא? יש קמח קוסמין מלא, ויש קמח קוסמין לא מלא. ואז ברגע שלוקחים את החלק המילני של הגרגר של הקוסמין ועושים ממנו לחם, זה ממש לא אותו דבר כמו כששומרים את הגרעין בשלמותו ועושים מקוסמין מלא. אז רק בגלל שכתוב קוסמין לא בהכרח אומר שהוא בריא. זה אומר שאתם צריכים עדיין לקרוא ולברר האם זה קוסמין בריא או לא. אז אם אתם שומעים כאן וזה מוצא חן בעיניכם, אתם מרגישים שלמדתם משהו, תנו כאן איזה לייק, תנו איזה לב. אני רוצה לראות שאתם כאן, שאתם מקשיבים. וגם אם אתם רואים את ההקלטה של הלייב הזה על הכיפק, עדיין אני אשמח לשמוע מה דעתכם, מה התגובות שלכם על מה שאני אמרתי. ואם יש לכם שאלות, משהו לא מובן לכם, או יש לכם שאלה בקשר לעניין הזה, אני מזמינה אתכם לשאול. ואם אתם מרגישים שהמידע הזה הוא חשוב והייתם רוצים להראות אותו לחברים או למישהו במשפחה שלכם, אני מזמינה אתכם לשתף את הלייב הזה איתם, כדי שגם הם יוכלו לראות אותו. תודה רבה יפעת, איזה כיף לקבל ממך לייקים. אז זה לגבי הסיפור של הקמח המלא. אם שתדעו שבתוכנית שלי לומדים את איך עובד הסוכר, הקמח הלבן, הקמח המלא ובכלל המזונות שלנו ממש ממש לעומק. אנחנו ממש לומדים לעומק, ואלה שהיו רוצים להשתחרר, מרגישים שמשועבדים למתוקים ובצקים ומזון מעובד, התוכנית שלי שיטת היעד זה תוכנית מסודרת ומובנית לעשות גמילה ממתוקים, בצקים ומזון מעובד. אז אני מזמינה אתכם גם בזה, אם אתם מעניין אתכם לשמוע, תשאירו פרטים. הסדנה של אוקטובר כבר נסגרה, כי אי אפשר לקבל יותר אנשים חדשים לחודש אוקטובר, אבל יש לנו סדנה חדשה ב-15 לנובמבר שמתחילה. אני גם עושה את התוכנית שלי בליווי אישי וגם בליווי לזוגות. אז אני רוצה לאחל לכם הרבה בריאות, ורק בגלל שכתוב על התווית איזושהי הצהרת בריאות, או אומרים מדגנים מלאים, מקמח מלא, אל תסתכלו רק על העטיפה, תקראו ברכיבים כדי שתדעו באמת מה אתם אוכלים. שיהיה לכם ערב טוב, אנחנו ניפגש כאן בלייב, אצלי בעמוד ציפי לבנה, משקל בריא וראש חופשי, שבוע הבא בשעה 5. בשבוע הבא אני אדבר על ממתיקים מלאכותיים. שיהיה לכם רק טוב. אוהבת אתכם. ביי ביי.